אני זוכר את היום שבו שובצתי הנחשון, קיבלתי הודעה, מוזמנים משבץ ראשון, הייתי באורות, כולי בשיגעון, ב12 לחודש התשיעי במועדון. זוכר את הריגוש, זוכר את הגיבוש, בעיקר כשהוכרחתי לאכול שם דק כבוש. אז דחפתי עוד צ'יפ, ומאותו הרגע נהייתי נחשוניסט. בתל השומר ביקור חולים, והכנת עוגיות לחיילים. עד שהגיע אחד נחמד צד זקן, שאל אותנו מי אנחנו כי הוא התעניין. ענינו ונחשון עליו. המותג אמר שזה מוכר לו, כבר שמע את המושג, כי עשינו דברים מהדרום עד לצפון, סוכות או טרמפולינה וארזנו גם מזון. נה נחשון, כבר שבועיים בלי לישון, נפגשים וגם אוכלים קבוע, לא להיות נחשון עכשיו נשמע לי כבר גרוע. נחשון עליו. שומעים? נהרס הצ'יפסר. במסע הסוכות, עיתים נקניקיות, לא היה טעים אבל נגמר תוך 2 שניות. יותר מדי חיכינו לאלייצור שישיר, אבל בסוף הגיע ונודר היה נדיר. יותר מדי התרמנו עד שבאו השוטרים, יותר מדי שטויות ולא מספיק מעצורים, יותר מדי כבד וגם יותר מדי רעי, יותר מדי השחר. יש פה 4 רכזים, כן רעות סטלנית וממש פתחנית, נטע שם על השירים ממש קוראים במכונית, רועי הפנימיסט, אוריכה לשמיסט, נאורה ספרדים, חזות גרמנית. ולפעמים עולה קצת בסה ולא תורמים כלונדה, הולכים לי לסיימר מתנחמים בלימונדה, אבל כמעט תמיד הולך לנו ממש מדהים, תורמים או שעוזרים וגם בוטחים לנו בתים. נה נחשון, כבר שבועיים בלי לישון, נפגשים וגם אוכלים קבוע, לא להיות נחשון עכשיו נשמע לי כבר גרוע. נחשון עליו, אין פה ערב מבוזבז, נפגשים וגם אוכלים קבוע, לא להיות נחשון עכשיו נשמע לי כבר גרוע. תתרמו לנו בבית 0502468889. איזו שבת, האווירה הייתה טובה, הרגשנו בעננים, והמותר ביותר טובה מקו לחיים. היו שם חוויות וגם גנבו את השקיות, אבל הכי הרבה חיכינו כבר לניקיונות, כי זה ידוע שתמיד בנחשון זה מסורת, אפטר פארטי כיף מפחיד, שירים וצרחות עד השעות הקטנות, כששוטפים כל הבנים פתאום דופקים שם מחלקות, מסתכלים אחורה מדברים על כל ההתרמות, מלחמת תפוחים והגז פלפל הדמעות, שקל ועוד שקל עד שאת היד נעקוף, לא עצרנו לרגע וזה קרה סוף סוף. ככה זה אצלנו, כאן לא מפסיקים, מישהו מציע רעיון וכולם מבצעים, כולם משתתפים, אף אחד לא בלחץ, ומצלמים קצת לערוץ תמונות בשביל היחד, אומרים לנו ודאי אתם כל כך טובים, פועלים יותר מדי, תשאירו קצת לאחרים, שואלים כיצד, איך זה קרה, מדוע הפכנו ככה להיות מותג כזה ידוע. יום יבוא ובני יהיה מדריך מפואר, הוא בכלל ביקש נחשון אז יתבאס ויאמר, אני לא מבין למה לנחשון לא התקבלתי, אני אגיד לו בדיוק 2 מילים, זה שובצתי.